אנחנו בסייעתא דשמיא נמצאים בספר שמואל א', בפרק ט', ולמעשה אנחנו התחלנו עכשיו את התקופה של המלכים בעם ישראל. אנחנו טיפה נסביר על הדברים הללו קצת יותר בהרחבה. הפרק הזה יעסוק בעיקר בהשגחה פרטית, ולכן אני חושב שהפרק הזה הוא מאוד מאוד יסודי לכל אחד מאיתנו. כמו שאנחנו ציינו, אין סיפורים בתנ"ך, וברגע שמופיע איזשהו סיפור מסוים, אז המשמעות שלו היא משמעות עכשווית, אקטואלית, עד ימינו אנו. אני אולי אפתח בסיפור. לפני כמה שנים, עשרות שנים, היה יהודי צדיק שגר באשדוד, קראו לו הרבי מפיטסבורג. היום הבן שלו, יש לו שם חסידות, אבל בזמנו, עוד בתקופת האבא, ואבא סיפר פעם אחת שהוא טס לארצות הברית, לטובת המוסדות של פיטסבורג, ושהוא הגיע לשם היה איזה יהודי עשיר שהמתין לו ואמר לו, אני מארח אותך, אתה תבוא, אתה תישן אצלי, גם ניקח אותך. ובאמת שהרבי ירד בשדה התעופה בניו יורק, אז המתין לו העשיר, זה לא היה דרייבר, זה היה ממש העשיר בכבודו ובעצמו. הוא הגיע עם איזה רכב מכובד והושיב את הרבי מקדימה. אבל הרבי, שהוא נכנס לאוטו, ראה דבר מאוד מעניין. הנהג יושב בצד שמאל, העשיר, אבל הייתה מערכת של הגה, לוח מכוונים, הכל, העתק הדבק, כמו שיש בצד שמאל של הרכב, ככה גם היה בצד ימין של הרכב. זה היה די מוזר. בכל העולם נוהגים בצד שמאל. באנגליה נוהגים בצד ימין, אבל גם ימין וגם שמאל זה כבר משהו חדש. אז הוא שאל את השיר הזה, אומר לו, מה זה, מה... הכל אותו דבר. אז הוא סיפר לו, אומר לו שיש לו בן קצת היפר, וכל פעם שהוא מביא אותו מהגן, מאוד מעניין אותו הלוח המכוונים וההגה, הוא פשוט קופץ עליו, ושהוא מסובב את ההגה לצד שמאל, אז הילד רוצה לסובב לצד ימין, השם ישמור, זה כבר פעם אחת כמעט גרם לתאונה. אומר לו, לקחתי סיכום, הלכתי לחברה, ביקשתי שהתקינו לי הכל אותו דבר, לוח מכוונים, הגה, כל הדברים. הוא אומר, ומאז אני מתיישב באוטו, גם הבן שלי מתיישב בצד ימין, אני מסובב שמאלה, הוא מסובב ימינה, ובא לציון גואל, אין לנו שום מריבות ושום חיכוכים. וכמובן, האוטו לאן נוסע? לאן שאני מסובב. הוא גם מבסוט וגם אני מבסוט. שהרבי שמע את זה, ככה מספרים שהוא התחיל לבכות. והשיר לא הבין מה היה כל כך מרגש בסיפור שהוא סיפר. ואז הוא אמר לו, תדע לך שככה בדיוק הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו. אנחנו מתיישבים, אומרים, תביא את ההגה. גם אני רוצה לנהל את החיים. סובבים ימינה, מסובבים שמאלה, מרגישים כמו במכוניות מתנגשות. הוא אומר, אבל האמת באמת שזה רק דמיון. מי שמנהל את כל המערכת זה הקדוש ברוך הוא. הכל צפוי והרשות נתונה ובטוב העולם נידון. ולמעשה אנחנו רק משחקים בנדמה לי, חושבים, מנהלים, מזיזים, נותנים משקל לבני אדם כאילו הם יכולים לנהל את הבריאה. שטויות ואבנים, בן אדם לא יכול לנהל את פעימות הלב שלו, את החיים שלו הוא לא יכול לנהל. לנהל את העולם? מי יכול לנהל את העולם? אלא מה? יש אשליה. זה נכון שהרבה פעמים הקדוש ברוך הוא נותן כוח למישהו מסוים, לגוף מסוים, למדינה מסוימת, ופתאום הם מצליחים ושולטים ועושים, אבל זה ברור עולם מנפח את הבלון, ובאותה מידה יכול גם לפצץ אותו, בשנייה אחת יכול לפצץ את הכל. זה עניין של אמונה. ופה אנחנו נכנסים לסוגיית השגחה פרטית. שמעתי פעם משפט שאומר, בדרך שהאדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו. אז זה נשמע כמו איזושהי המשכה, שכמו לא לפתוח פה לשטן, אז המחשבות שאתה חושב, הן למעשה מנתבות את הגורל שלך. אבל יכול להיות שזה פירוש אמיתי. אבל יש פירוש נוסף, שפשוט את אותו משפט, רק לקרוא את זה במנגינה אחרת. בדרך שאדם רוצה ללך, הרי בה מוליכים אותו. מה, אתה חושב שאתה מנהל את העניינים? אתה רוצה ללכת לפה, רוצה ללכת לשם? הקדוש ברוך הוא מחליט לאן בן אדם ילך ואיפה בן אדם ילך. והקטע הבא שאנחנו הולכים ללמוד בנביא משקף את זה בצורה כל כך מדהימה. ואני חושב שהפרק הזה, כל הפרקים מיוחדים, אבל הפרק הזה יש לו משהו פרקטי מאוד ומעשי מאוד. אני אצמד פה למילים, לניואנסים, יש פה המון המון מסרים
שהקדוש ברוך הוא מעביר לנו דרך סיפור ההמלכה של שאול המלך, שמואל א', פרק ת'. אז ככה, כמו שאתם זוכרים בפעמים הקודמות, אנחנו דיברנו שעם ישראל הגיע וביקשו שיהיה להם מלך, ככל הגויים. זה מאוד חרה לשאול, לשמואל הנביא, סליחה, חרה לו מדוע מעשו בו, מה היה רע בצורת ההנהגה שלו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה לא מעשו בך, זה מעשו בי. כי שמואל הנביא הניג את עם ישראל בהנהגה אל-טבעית, הנהגה ניסית. ושהם ביקשו מלך, הם למעשה ביקשו הנהגה על פי חוקי הטבע. אז הם ביקשו לרדת במדרגה. למה? מה, לא אכפת לך לחיות בניסים? התשובה היא, לחיות בנס דורש מהאדם רמה רוחנית מסוימת. ומה יקרה אם פתאום לא יהיה נס? אתה כל הזמן נמצא בלחץ. אספר לכם סיפור, סיפור אמיתי ששמעתי אותו ככה מהאנשים שהיו מעורים בעניין. היה איזשהו זוג חברים שהגיעו מהעיר רחובות, הגיעו בזמנו לאשדוד לקבל ברכה מבבא מאיר. ושהם הגיעו לשם, אז הדלק היה ממש ככה, מכל הדלק ברכב היה כמעט עד הסוף ולא היה להם כסף. אז הם באו לבבא מאיר ואמרו שהם נתקעו בלי דלק ומבקשים ברכה, לא יודעים איך לחזור, חשבו אולי ייתן להם כמה שקלים שיחזרו. אמר להם הבבא מאיר, תיסעו, הכל בסדר. אומר, הם שמעו את זה, ירדו לאוטו באמונת חכמים, התניעו את הרכב ונסעו. נוסעים ומד הדלק לא יורד, נמצא למטה ולא יורד לסוף. היה פשוט דבר מדהים, והם כל הזמן מסתכלים ועוד קילומטר ועוד, זה לא יכול להיות. אבל הצדיק אמר, תיסעו. ואז אחד אומר לשני, תשמע, נשמע לי זה לא הגיוני פה, אולי אם נגיע לאיזה תחנה דלק קרובה לרחובות נעצור ונבקש ממישהו לפחות ליטר אחד או שניים. הוא אומר, כמו שהוא אמר את המשפט הזה, הם היו 200 מטר לפני תחנת דלק, תלק האוטו נכבה. את ה-200 מטר האחרונים, הוא מספר, עשינו בדחיפה. אפילו לא היה לנו ללמדך, שיש לפעמים כוח של הנהגה ניסית, אבל קשה להיות שם. אתה בלחץ, אתה לא מאמין שזה קורה לך. עם ישראל ביקשו מלך. ההתנהלות של שמואל הייתה התנהלות מאוד גבוהה. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, מעשו בי, לא מעשו בך, זה לא משהו אישי. הם רוצים לרדת בדרגה הרוחנית. וברגע שהם ירדו, עצם הבקשה שלהם כבר חייבה שיהיה פה מלך. זאת אומרת, אם אתה מבקש כזו בקשה, סימן שאתה כבר לא שם. ולכן הם דרשו וביקשו שיקבלו מלך, וככה באמת היה. מאותו רגע שבורא עולם החליט שיהיה מלך בעם ישראל, שימו לב איך מסובב הקדוש ברוך הוא בהשגחה פרטית את כל המערכת. אומר הנביא, והיא איש מבנימין, ושמו קיש בן אביאל. אביאל היה יהודי צדיק מאוד, בשונה מחלק מן שבט בנימין, שבאותה תקופה היה את המעשה של פילגש בגבעה. אביאל היה אדם צדיק ביותר. כתוב גם כן שהוא זכה, הוא היה מדליק בכל המבואות האפלים, היה מדליק אור, כדי שלאנשים יהיה להם יכולת נעימה ללכת, ובזכות זה הוא זכה שיהיה לו נכד שיעיר את עם ישראל. ולא בן, ולא היה בן, ושמו שאול. כך קראו לבן הזה, שאול מלשון שאלה, כמו שמואל, שמהשם שאלתי, הוא גם פה היה פה כביכול שאול, שאול המלך כל הזמן היה מבקש מה רצונו של בורא עולם. שימו לב את המידות הטובות של שאול המלך. אני חושב, לא יודע, לא זכור לי בנביא עוד תואר כזה מיוחד, תתקן אותי הרב אם אני טועה, או תואר כל כך מיוחד על בן אדם. שימו לב, בחור וטוב. בחור וטוב, ואין איש מבני ישראל טוב ממנו. זה אני חושב דבר נדיר, לא נתק... פשוט הכי טוב בעם ישראל. חוץ מזה היה משכמו ומעלה, גבוה מעל כולם, זה גם מסמל על הקומה הרוחנית שלו, אבל המפרשים כותבים הוא היה בחור, שיש להם רתיחת דמים, עדיין בחור אתה נמצא עם כל המרץ, אבל זה דבר מעניין, הוא הצליח להשתלט, ולא ללכת אחרי תאוות ליבו, אלא הוא טוב. ברמה כזו של טוב שאין אף אחד בעם ישראל שמתחרה בטוב לב שלו. שאול למעשה מקבץ את תכלית המידות הטובות. הוא גם אנוונטן, תכף אנחנו נראה את זה. הוא גם מאוד צנוע, גם נראה את העניין הזה מיד. הוא גם מאוד זריז, זריזות, ענווה, צניעות, והיו בו עוד מעלות, היה גיבור, הוא לא היה פחדן. זהו זה ש... רץ בזריזות רבה
מרחק של 60 קילומטר, וחטף מידי, מידי גוליאת את הלוחות, וחילץ אותם, שגוליאת הרג את חופני ופנחס, הוא חילץ אותם, היה בו זריזות, גבורה, מצד שני, ענווה, הוא לא נופל בגאווה, ענווה, וגם צניעות. אנחנו תכף נראה את ענייני הצניעות שהיו בו. כליל, מושלם, אין יותר מזה. אנחנו נראה שהאריזל כותב, דבר מאוד מעניין בשאר הגלגולים, ב, אני חושב ב, ב, בהקדמה חבב, אם אני לא טועה. הוא כותב שם דבר מעניין, הוא אומר שנשמתו של שאול המלך הייתה נשמה מאוד גבוהה. הוא אומר, והיא מאותם הנשמות שלא נפגמו בחטא אדם הראשון. שאדם הראשון בא לחטוא בחטא צדת, נשמתו של שאול ועוד נשמות שהיו כלולות בנשמת אדם הראשון, פשוט פרחו להם, ולא נפגמו בחטא צדת. אחד מהם אגב זה גם נשמתו של משה רבנו. וזו הסיבה ששכינה מדברת מתוך גרונו. למה דווקא, זרע שמשון אומר, למה דווקא שכינה מדברת מתוך גרונו של משה רבנו? הוא אומר כי בגרון, בקנה לא עובר מזון. ושאדם הראשון אכל מעץ הדעת זה עבר בוושת. אז הוושת נהנתה, אבל נשמות שהיו תלויות בקנה לא נהנו בכלל מהאכילה של עץ הדעת. ומשה רבנו כביכול היה מכוון כנגד הדעת, כנגד הקנה, קנה הנשימה של אדם הראשון, לא נפגם. ומהסיבה הזו שכינה מדברת מאיפה? מתוך גרונו. כי זה לא היה מקום פגום, אז שרת השכינה יכולה להיות שם באופן מקסימלי. בקיצור, היו נשמות שלא נפגמו, אחד מהם זו נשמת שאול. הגמרא אומרת במסכת יום החף בית עמוד בית, בן שנה שאול במולכו. אומרת הגמרא, כתינוק בן שנה, לא חטא, לא שום דבר. זאת אומרת, יש בו את כל המידות התרומיות, זה האיש. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בחרתי בו. ברגע שברו העולם בחר בו, איך מפגישים בינו לבין, לבין שמואל? אז זה דבר מאוד מעניין, שימו לב, ברגע שסומנת, הקדוש ברוך הוא עכשיו מתחיל לסובב את כל המערכת, שיגיע נקודת ההצטלבות והמפגש. שאול לא הכיר את שמואל, לא הכיר אותו באופי שלו, תכף אני אראה לכם את זה, הוא לא הכיר ששמואל לא לוקח כסף, ולא נהנה מאף אחד, ולא רוצה שאף אחד יעשה לו, כמו שאנחנו הרחבנו בהרחבה על דמותו של, הוא לא ידע את זה, הוא לא הכיר את האופי שלו, הוא לא הכיר את מראה פנה ומעולם לא נפגשו. וגם זה יש פה תכף ראיה שהוא נפגש איתו בפעם הראשונה, הוא מברר מי זה שמואל. הוא שואל את שמואל, מי זה שמואל? הוא לא יודע. ושמואל הציג את עצמו בפניו, זאת אומרת, הוא לא הכיר אותו, לא אותו ולא את האופי שלו. איך אתה לוקח עכשיו את מי שנבחר ומזווג את שניהם יחד, מביא אותם לבית אחד? אז שימו לב שהקדוש ברוך הוא רוצה איזו מערכת של השגחה פרטית. כמה תזמונים. קיש, אבא של שאול, עבדו לו האתונות. המלבים כותב שהם לא נעבדו כמו שכתוב בפסוק, אלא הקדוש ברוך הוא בכוונה העלים אותם, על מנת שתהיה סיבה שקיש יתחיל לחפש את האתונות. קיש יכל להגיד לאחד הנערים, לך תחפש, האתונות עבדו, חסר לו משרתים, חסר לו דברים, מכניס לו הקדוש ברוך הוא בראש, שלח את הבן שלך. בדרך כלל זה לא תפקיד לבנים, זה המשרתים היו עושים את זה. אמר לו, תשלח את הבן שלך, והוא שולח את שאול. והוא אוהב אותו מאוד, עובדה שהוא דאג לו אחרי שהוא קצת התעכב, הוא חשש לילד הזה, והוא שולח עם שאול גם איזה נער שילווה אותו, והם יוצאים לדרך. שאול מגלה זריזות יוצאת מגדר הרגיל, אבא שלו שלח אותו, הוא לא מתעצל. הוא יוצא לחפש את הממון של אביו, זה בסך הכל כסף, יכול להגיד לאבא שלו, עזב אותך, הלך אתון פחות אתון, מה עכשיו אתה משגע אותי? להסתובב בדיונות, לחפש אתונות? לא! עוד הפעם, רואים פה את מידת הזריזות, לוקח את הנער שלו, מתחילים לחפש בכיוון דרום הארץ. הם עוברים מבעל שלישה, מגיעים לעוד מקומות, עד שבשלב מסוים אומר שאול לנער, אומר לו, תשמע, אני לא חושב שהאתונות יצלחו להגיע עד לכאן, עם כל הכבוד, כן? כמה אתון יכול ללכת? אני חושב שכבר אנחנו עברנו, התקדמנו יותר מדי. מה שאני סבור שאבא שלי הולך לדאוג לי, יותר מה שהוא דואג לאתונות. אולי נעצור פה, ונחזור בחזרה הביתה. תראו איזה דבר מעניין, בורא עולם מוציא אתונות מתוך הבית, כדי ששאול יתחיל להסתובב ולחפש אותם, ותוך כדי החיפושים הוא הולך לפגוש בשמואל הנביא. ראיתי שאלה מאוד מעניינת שהמפרשים שואלים, למה דווקא דרך אתונות? מה העניין? למה עשו את זה עם אתונות, שבגלל זה כביכול הקדוש ברוך הוא מסובב הסיבות? אין פה מקרים, הכל פה מדי מתוזמן. למה דווקא אתונות? אז יש כאן בירור מאוד מאוד מעניין, ראיתי בשם האור החיים הקדוש בפרשת כי תצא.
כי תראה שור אחיך או את ציון ידחים, אסור להתעלם, השב תשיבם לאחיך, כך אומרת התורה. אז במובן הפשטני, הכוונה שמצאת איזה כבש או איזה שור או חמור של החבר שלך, קח אותו ותשיב עבדה לבעליה. האורחיים הקדוש מסביר את זה בדרך הדרש. הוא אומר, ישנם אנשים, כי תראה את שור אחיך או את ציון ידחים, יש אנשים שהם אחים שלך, אבל הם מתנהגים כמו מעשה בהמה. הם כביכול איבדו את הדרך. הם לא יודעים מהי הדרך הרוחנית. אז חס וחלילה להתעלם מהם. אסור לך להתעלם. השב תשיבם. אתה צריך להחזיר אותם בתשובה, להראות להם את האור של הקדוש ברוך הוא. כביכול העניין של החמור והאתון והשור מסמלים את היהודי שיש בו מעשה בהמה. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה אותך שאול. האתונות עבדו. מה קורה שיש אנשים בעם ישראל שמבחינת בהמה, האם אתה דואג להם? האם לך אכפת מהם, רוצה לקרב אותם? אם כן, אתה ראוי להיות למלך על עם ישראל. זה אגב מה שקרה עם משה רבנו, נכון? עבד לא עשה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה מרחם על בעלי חיים, אתה תרחם גם על הילדים שלי. ביור נוסף ראיתי עכשיו בשם הכלי יקר, אם אכפת לך מהכסף של אבא שלך, ואתה לא מבזבז אותו ואומר, זה שתי, אבא עשיתי סיבוב, לא מצאתי את זה בשכונה. אתה הולך, מחפש, מרחיק נדוד הדרום הארץ, אכפת לך מממון של הזולת, אתה יכול להיות מלך, כי אכפת לך מהממון של עם ישראל, לשפוט אותם ביושר, דיני נפשות, לדון אותם בשיקול הדעת, זה מראה שאתה יכול להיות נגיד על עם ישראל. וכך באמת היה. שאול אומר, אני סיימתי פה, אנחנו חוזרים בחזרה. רוצה לחזור הביתה, אבא שלי כבר ידאג לי, מרוב שמחפשים את האתונות. הנער אומר לו, תשמע, אנחנו נמצאים פה ליד אזור שנקרא בשם צוף. התרגום לנתן בן עוזיאל כותב שזה היה המקום של שמואל הנביא. צוף מלשון צופים, הנביאים שיש להם כוח צפייה, הרלבג מביא שזה היה ממש הרמה, איפה שהיה ביתו של שמואל, כי שם הרמתה. אומר לו, תראה, יש פה את העיר של שמואל הנביא. בוא ניכנס אליו, ואתה יודע שהנביא רואה הכל. כנראה, אם חיפשנו כל כך טוב בשטח ולא מצאנו, ככל הנראה מה שקרה זה מישהו מצא את האתונות, לקח אותם הביתה, ומחכה עד שיבוא מי שיבוא וידרוש אותם. אז בוא נשאל, שימו לב איזה גישה מעניינת. בוא נשאל את הנביא איפה הוא רואה כרגע את האתונות שלך, איפה הם נמצאים. ואז שאול אומר, זה רעיון יפה, אבל זה לא פרקטי. אומר לו, למה? אומר לו, תראה, מה אני אביא לנביא? אין לי לחם, נגמרה הספקה. אני לא יכול להביא לו איזה תשורה. אין לי כסף. זאת אומרת, רואים פה דבר מאוד מעניין, שהגישה הייתה שבאים לנביא, צריך להביא משהו. צריך להביא משהו, איזה מתת יד. המלבין כותב שכך הייתה דרכם. שבאמת, כאשר הם היו מגיעים לבן אדם נכבד, כמו שהיו באים להבדי לבית המקדש, אז אומר הקדוש ברוך הוא, לא יראו פני ריקם, תביא קורבן. אותו רעיון שהיו פוגשים בן אדם נכבד, היו מביאים לו מתנה מכובדת. אגב, זה המקור שבאים לצדיק ונותנים לו פדיון נפש, מביאים לו סכום של כסף על מנת שיברך. והדבר הזה תופס ומשפיע. אז אמר לו שאול, אין לנו, מה אני אעשה? ואגב, מוצאים את זה בנביא בעוד מקומות. ואיש אחד בא מבעל שלישה, הוא הגיע אל אלישה הנביא, והביא בידו כיכרות לחם ונתן, ואז אמר אלישה שכל התלמידים יאכלו וסבעו והותירו. מה פתאום ההוא שהגיע מבעל שלישה הביא לחם? כי זה היה הסגנון, זו הייתה הדרך, מביאים או אוכל או כסף, ככה היו נוהגים. עכשיו, זה מראה שהוא לא הכיר את שמואל הנביא. שמואל הנביא הרי המוטו שלו היה לא לקבל כלום. אז אם הוא אומר, אני לא רוצה להיפגש איתו, כי הנביא, אין לי מה לתת לו, סימן שאתה לא מכיר אותו. אומר רשי, הוא לא הכיר את שמואל הנביא. הוא לא ידע שהגישה של שמואל לא לקחת כלום מאף אחד. אין בעיה לקחת, אבל הוא לא היה בגישה הזו. והוא בגישה הפוכה. אומר לו הנער, תשמע, יש לי רבע שקל, זוז, מטבע מאוד פשוטה. בוא נביא את זה לנביא. ניתן לנביא, והוא יחפש לך את האתונות ברוח הקודש. המפרשים מיד שואלים, זה ביזיון גדול מאוד. אתה מביא לו מטבע של רבע שקל, מה זה? אדם? זה לא איזה מגידי עתידות, אני יודע מה, שאתה זורק מטבע והעיקר הוא יגיד לך משהו, מה שיהיה.
זה אדם ששקול כנגד משה וכנגד אהרון. אתה נותן מטבע? ראיתי שני ביאורים בדבר. ביאור אחד של המנחה קטנה, הנער לא הכיר את שמואל הנביא, לא ידע את המדרגה הרוחנית שלו. אמר, שמעתי שאם באים אליו, אם כאלו, יש כאלו שמכירים את הצדיק, אבל שהוא מברך ברכות, לא מכירים שהוא גדול בתורה, שהוא יודע ללמוד. אז כביכול הוא לא הכיר את דרגתו הרוחנית של שמואל. אומר, שמעתי שאנשים נתקעים, הוא יודע להגיד להם את התשובה. כביכול, הוא לא הכיר אותו. אז אומר, בוא ניתן לו איזה מטבע. זה פירוש אחד. אבל ראיתי פירוש יותר מעמיק. כותב אותו כמדומני המלבים, נביא, סליחה, הרלבג. אומר הרלבג, תדע לך שהנער ידע שאין להם תשורה לתת. הוא אמר, אני רוצה לתת לו מטבע. שימו לב, זה עכשיו דבר מאוד מעניין. הוא אומר, אני רוצה לתת לו מטבע לא כשכר. לא כשכר על מה שהוא נותן לנו מידע. זה ודאי, זה ביזיון, עדיף לך לא לתת כלום. אלא שהיית מגיע לבן אדם שאתה שואל אותו שאלה. ואתה רוצה שכביכול הוא ייחד את מחשבתו ותשרה עליו רוח שכינה והוא יגיד לך את התשובה בשבילך. היה צריך לתת לו חפץ ששייך לך, ועל ידי החפץ הוא היה מצליח להכיל את התשובה עבורך. משפט מאוד מעניין, כך כותב הרלב"ג. אז הוא אומר לו, יש לי מטבע, יש לי משהו, אני יכול לתת לו. אם אני אתן את המטבע, הוא יקשר את דעתו לשאלתנו, והוא יוכל להשיב לך תשובה למה שאתה צריך. אז זה לא קשור לשכר. אמר לו, אין לנו מה לתת, אבל לפחות יש לנו חפץ שדרכו נוכל להתחבר. שימו לב, הם מגיעים לשמואל הנביא. נכנסים לעיר, הם לא מכירים את שמואל, מעולם הם לא ראו אותו. הקדוש ברוך הוא הצליב פור, הצומת עומדת תך, כמו שאומרים, להיפגש אחת עם חברתה. שמואל עומד להיפגש עם שאול. לילה קודם לכן, אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל הנביא, אני מחר, תראו מה זה כוח של נבואה, אני מחר עומד לשלוח לך בן אדם. הבן אדם שאני שולח לך, זה האיש, הוא לא אומר לו את השם שלו, זה האיש שאני בוחר שהוא יהיה למלך על עם ישראל. טוב, שמואל הנביא מחכה. למחרת, נכנסים שניים לעיר, מחפשים את שמואל, למה נאבדו להם האתונות, תראו על מה הם באים, באים על החמורים שלהם, בכלל לא יודעים שהקדוש ברוך הוא סובב פה משהו אחר לחלוטין. הם לא מכירים את שמואל, מעולם הם לא ראו אותו, הם צריכים לדעת איפה הוא. ואז בדיוק ירדו נערות לשאוב מים, לעת ערב, ירדו הנערות לשאוב מים. ופה מתגלית הצניעות של שמואל הנביא, של שאול המלך. שאול עם הנער שלו, פונים אליהם, שימו לב איך הם מתקמצנים על הדיבור. היש כאן רואה? כי פעם קראו לנביא בשם רואה. האם יש פה את הרואה? שאלה קצרה מאוד, לא איפה הוא גר, מה הוא גר, יש פה רואה, נמצא כאן בעיר? ואומר הנביא, הם עשו את זה תוך כדי הליכה, אפילו לא נעמדו, בלי לעמוד. תוך כדי ששאול הולך, הוא אומר, יש פה כביכול מישהו שהוא רואה? אומר לו, אומרים אנשים, אמרו, יש. שאלת קצר? קיבלת קצר. אבל אז קרה דבר מאוד מעניין. פתאום הם מתחילות לפטפט. אומרים להם, תשמעו, הגעתם בתזמון מיוחד מאוד. היום הוא בא. אתם יודעים, הרי שמואל הנביא היה מסתובב בכל ישראל. הם יכלו להגיע לעיר שלו, הוא לא היה שם. אמרו לו, בדיוק היום הוא הגיע. יש לכם מזל מהשמיים. והוא עוד מעט יוצא מהבית שלו, והולך לזבוח, עושים פה כל העיר, זבח, קורבן שלמים, עושים פה, זובחים זבח לכבוד השם. ואף אחד לא יאכל, עד שהשמואל הנביא לא יאכל בהתחלה. אז כולם פה בצום, כולם בתענית. מה זה המידע הזה? הם אמרו להם במילים אחרות, תזדרזו. הוא כרגע הגיע, אף אחד מבני העיר לא מטריד אותו. כי לא נעים, עכשיו הוא בא, לא יבואו לשאול אותו שאלות. אבל אתה עורך, אז אתה יכול לגשת, כי אתה לא יודע כביכול שהוא הגיע. גש אליו. דבר נוסף, כל העם עסוקים כרגע בלעשות את הזבח. אז אף אחד לא ייגש, אבל אחרי שיסתיים הזבח, או מחר בבוקר, כבר יהיה אומס בקבלת קהל, זה לא ילך. עכשיו, תיגש אליו. ואם תזדרזו, הוא עוד נמצא בבית, כי אוטוטו הוא כבר עולה לזבח, כי הוא לא יתעכב בבית, כי כולם מחכים לו לסבוח את הזבח. שמעתם כמה פטפטת? מה הוא שאל אותם? יש פה רואה? הנביא נמצא פה? איזה סיפורים? הגעת ובזמן...
יש פה כמה הסברים. הגמרא במסכת ברכות בדף ממחת עמוד ב' אומרת, כמה סיבות למה אותם הנערות הרחיבו בדיבורם בלי שנתבקשו על כך. הרי בתחילה הם אמרו, כן, יש. פתאום הם מתחילות לפטפט מעבר למידה. אז יש בזה כמה הסברים. קודם כל, יש פה הסבר לגלות את ההשגחה פרטית. תראה מה זה. הוא היה מגיע אתמול, שמואל לא היה כאן. הוא בא מחר, יכול להיות שזה לא היה הולך כל כך בקלות. התזמון שהוא בדיוק הגיע היום, הזמן, השעה, הכל, מראה עוד יותר משמיים שאין פה מקרה. אלא מתזמנים פה כדי להעלות את שאול, להפוך אותו להיות למלך על עם ישראל. דבר נוסף, שימו לב, מי היה עד היום המלך? שמואל הנביא. ברגע ששאול הולך להיפגש איתו, למעשה זה הרגע שבו כביכול מעבירים סמכויות משמואל לשאול. עדיין לא הגיע הרגע. ואין מלכות נוגעת בחברתה כמלוא נימה. אז אם הוא היה מגיע 5 דקות קודם לכן, זה עוד 5 דקות שלא שייכות לשאול, הן שייכות לשמואל. אז הבנות האלה מפטפטות איתו ומסבירות לו איפה הוא נמצא, וההסבר הזה לקח כמה רגעים. זה בדיוק הרגעים ששמואל הנביא עדיין צריך להיות המלך, עוד שאול זה עוד לא הגיע לו. היה סיפור, פעם קראתי עם הרב שח, שהוא הגיע לאיזה חתונה, והחתן היה צריך לשים את הטבעת על האצבע של הכלה, ואז הוא אמר, הוא בא לשים את הטבעת ולומר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, הוא בא לשים את הטבעת והטבעת נפלה לו מהידיים. הוא התכופף, הרים את הטבעת הנישואים פעם שנייה, בא להכניס את זה לטבעת, לאצבע של הכלה, והטבעת נפלה פעם שנייה. כבר התחילו רשרושים בקהל, איך תדע, אולי מזל לא טוב וזה, אולי לא יעלה זיווגם יפה, והרב שח לא התבלבל, אמר לו, תרים את הטבעת, פעם שלישית. והוא בא לשים את הטבעת בפעם השלישית והכניס. אז שאלו אותו, כבוד הרב, מה זה היה העניין הזה? הולך תדע, אולי משהו, אולי זה לא הזיווג? אמר להם, הרב, זה הזיווג, והכל בסדר, זו לא הייתה השעה. השעה שלו נקבעה לקדש את רעייתו, ב8:04, ככה נקבע בשמיים. הוא הרים את הטבעת ב8:03. אז היא נפלה, והוא עוד פעם הרים, ושוב פעם, באותה מידה גם יכל להתעכב, פתאום לא היה בקבוק יין, והיה צריך להביא, או לא היו מוצאים את הפותחן, מכירים את זה? שפתאום לא מוצאים את הפותחן וחסרה הכוס. איפה זה שמארגן? מה, לא יכל לארגן פה את הכל פיקס? אל תיפלו על הבקבוק, ולא על הכוס, ולא על המארגן, זה פשוט מאוד, עוד לא הגיע הרגע. זה הכל. וברגע שמגיע הרגע, ויריצו מן הבור. באותה שנייה העניינים מסתדרים. זו הסיבה הנוספת, למה אותם הנערות דיברו. סיבה נוספת שמביאה הגמרא, ויכול להיות שהכל אמת, כן? הוא היה מאוד נאה. מאוד נאה. אז תוך כדי הילוכו, הוא שאל אותם, הם השיבו לו, אבל שהם השיבו לו, פתאום אמרו, בן אדם כל כך נאה, הם נהנו לדבר איתו ולהסתכל עליו. הנעת העין. כך או כך, שאול עצמו היה מאוד צנוע. והמשיך ללכת הלאה. ואז כתוב שהוא הגיע, והקדוש ברוך הוא, שמואל הנביא כבר בדיוק יצא מהבית, לכיוון הזבח. שהוא יוצא מהבית, הוא נתקל בשאול. מאוד מעניין, מכל העיר, שניהם נפגשים אחד עם השני, שאול לא פוגש אף אחד, רק את הנביא. הוא לא מכיר אותו. אומר לו, תגיד לי, אדוני, איפה זה הבית של הרועה? הרועה באלף. איפה זה הבית של הנביא? קראו לו הרועה, כבר רואה את הכל. עכשיו, כביכול, הוא לא אמר לו, אני מחפש את הנביא. הוא אמר לו, איפה זה הבית של הנביא? יכול להיות שאני הגנן, אני באתי לגזום שם את השיחים בכניסה. למה? כי הייתה בו צניות. זה לא יפה שאתה פוגש בן אדם ברחוב, תגיד לי, איפה הנביא שלכם פה? איפה הוא נמצא? איפה הבית שלו? תגיע לבית, תדפוק, תדבר איתו, אמא. שמואל הנביא הסתכל עליו, במבט הוא ידע שזה האיש, זה האיש. ומיד הקדוש ברוך הוא התגלה אליו בנבואה, ואמר לו, זהו, זה הבן אדם שאמרתי שאני שולח. אומר לו שמואל הנביא, אתה לא מחפש את הבית של הרועה. אני אגיד לך מה אתה מחפש, אתה מחפש את הנביא עצמו. אני הרועה, זה אני, נפגשנו פה. ואמר לו, תדע לך, אתה באת לחפש את האתונות. הוא אומר לו, לפני שהוא מדבר, הוא אומר לו את הכל, שופך לו. הוא אומר לו, תדע לך, אתה באת לחפש את האתונות. אבל מגיע לך הרבה יותר מהאתונות. מגיע לך את המלוכה על עם ישראל.
וזה היה סוג ששאול לא הבין שזה נבואה, דבר השם. כי שמואל הנביא לא אמר לו, כה אמר השם, אתה תהיה למלך על עם ישראל. אם הוא היה אומר לו את זה, הוא היה יודע שזה נבואה. הוא חשב ששאול, ששמואל מברך אותו. ושאול המלך לא הצליח להכיל את הברכה הזו. הוא אומר, למה אתה מדבר אליי ככה? אני משבט בנימין, השבט הכי קטן, יש שבטים יותר טובים. בשבט בנימין אני המשפחה הכי קטנה. כבוד הרב, זו ברכה לבטלה. כך הוא אמר לו. אתה מברך אותי ברכה שהיא ברכה שאין לה אחיזה. ותראו איזה משפט הוא אומר לו. הוא אומר לו, למה תדבר כה אל עבדך? הוא לא אהב את זה. הוא לא אהב בכלל את המשפט הזה. הוא אומר כאן, למה דיברת אליי כדבר הזה? למה אתה אומר לי כאלה משפטים שאני צריך להיות למלך על עם ישראל? הוא חושב שהוא ברך אותו. הוא לא קולט שזו נבואה. אגב, ראיתי שהמפרשים מסבירים דבר מאוד מעניין, שהוא אמר לו, אתה מכשיל אותי בגאווה. מה אתה אומר לי שאני הולך להיות למלך? אתה אומר לבן אדם, אתה יודע? אני חושב, אתה מתאים לך להיות המלך של עם ישראל. הנשיא, אדם, ראש הממשלה, הרב הראשי לישראל. נותן לך איזה ככה, מה באמת? אתה חושב שאני מתאים לתפקיד הזה? עצם המחשבה מעלה בך גאווה. אומר לו, למה אתה מדבר אליי ככה? אני עובד על ענווה, עובד על שפלות, עובד על צניעות. מה אתה מקפיץ לי את כל המערכת? למה? הוא לא ידע שמדובר בנבואה. אגב, אני סיפרתי את זה פה בעבר, הרמק, רבי משה קורדוברו, הרב של האריזל בתורת הקבלה, שקברו אותו, האריזל השתתף בלוויה, בצפת, הוא קבור בצפת. ובסיומה של הלוויה, האריזל עצר ושאל אם מישהו מבין הנוכחים ראה משהו מוזר בלוויה. לא, לוויה רגילה. ניגש איזה בחור לאריזל, אמר לו, כבוד הרב, אם אתה שואל, אני ראיתי משהו מוזר. אמר לו, מה ראית? אומר לו, ראיתי עמוד של אש, הולך לפני מיטתו של הרמק. אמר לו, אריזל, תדע לך שזה קורה, הדבר הזה, ליחיד בדורו. עמוד הדנאורה, זה נקרא עמוד האש. זה מסמל שהאיש הזה לא היה קשור לציבור. אש תמיד זה כוח הבדלה. עמוד האש זה מראה שכביכול הרמה הרוחנית שלו הייתה הרבה הרבה מעל הדור שלו. אמר לו, אם זכית לראות את זה, אני מבקש ממך. תבוא אליי מחר עם ההורים שלך, אני רוצה שתהיה החתן שלי, אני נותן לך את הבת שלי. כזה בחור צדיק, אני רוצה שאתה תהיה החתן שלי. הבחור הלך ומסופר שלמחרת הוא הגיע עם ההורים שלו לבית של האריזל, והאריזל הסתכל עליו וקיבל אותו בצורה מאוד צוננת. הוא אמר לו שהשידוך הזה לא מסתדר ושילך הביתה. והוא לא הבין מה קרה, מה היה בין אתמול להיום. אז האריזל אמר לו מיד, אומר לו, חטאת בחטא הגאווה. וכתוצאה מכך גם נכשלת בעניין של תומה. אני לא רוצה אותך, אתה כבר לא מתאים להיות החתן שלי. ולא להאמין, זה היה, כביכול הוא אמר לו, אתה תהיה החתן שלי, הוא מיד קיבל גאווה, תראה, שמע, אני רואה דברים שאנשים לא רואים, וזה, זה לא, אני לא פשוט, אני לא כמו כולם. ברגע שהוא חשב את המחשבות האלו, פגם בעצמו. אומר שאול המלך, אומר לשמואל הנביא, למה אתה אומר לי את הדברים האלו? אתה צריך להיות מלך. למה אתה מדבר אליי ככה? אתה מכשיל אותי בגאווה, לא חבל? ראיתי דבר נפלא, על יהודי אחד שהגיש ספר לגאון מווילנה, סיפור שסיפר אותו רבי חיים ולוז'ין, הגיש ספר לגאון מווילנה, והגאון מווילנה מאוד התפעל מהספר, חידושים מיוחדים, וזה הגאון מווילנה, זה לא אחד פשוט. ובאותו ערב נכנס רבי חיים ולוז'ין לביתו של הגאון, והוא ראה אותו מדפדף בספר, היה צריך לתת לו הסכמה, למחרת לאותו מחבר. והוא מתפעל, הוא אומר, שמע איזה חידושים ואיזה חידושים, ושהגאון מווילנה התפעל מחידושים של מישהו, אז רבי חיים ולוז'ין יצא ככה מתלהב, הוא פגש את אותו בן אדם באכסניה. אמר לו, תשמע, אתה יודע, היום הייתי אצל הגאון מווילנה, התלהב מהספר שלך, אומר איזה חידושים, איזה דברים, איזה פה, איזה שם. הוא שמח. למחרת הוא הגיע לגאון מווילנה, הגאון מווילנה קיבל אותו בצורה צוננת, הגיש לו את הספר, לא התלהבות, לא שום דבר, נתן לו אותו וזהו. אז הוא בא לרב חיים ולוז'ין, אומר לו, אמרת לי שהוא התלהב, לא התלהב, לא שום דבר, נתן לי את הספר והלך. לא יכול להיות. אני הייתי אתמול אצלו בבית. הלך לגאון מווילנה, ואמר לו, כבוד הרב, למה החזרת לו את הספר בצורה כזו או ככה? אומר לו, זה לא אותו בן אדם שהיה אתמול. הגיע אליי היום בן אדם,
שהוא נפגם בגאווה שלו. אז נתתי לו את הספר, בסדר, אפשר לתת לזה הסכמה, לא, נתתי לו את הספר. הוא אומר לו, הוא ידע שאני התלהבתי מהספר שלו, אומר לו, רבי חיים ולוז'ין, כן, אני הלכתי לספר לו את זה. הוא אומר לו, חבל, תדע לך, שאם הבן אדם הזה לא יצליח יותר לחדש חידושים, זה בגללך. פגמת בו. שסיפרת לו את הדברים האלו, זה דברים דקים, מה שאני אומר לכם, דקים מאוד, אבל הוא נפגם בחטא הגאווה. הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, הרבה פעמים שהיו מזמינים אותו לכל מיני מקומות, ואז כולם היו עומדים ושרים לכבודו, היו שומעים אותו ממלמל, ממלמל, ופעם מישהו נצמד אליו לשמוע, מה הוא ממלמל שם בדרך שעובר לכיוון הבימה? והיו שומעים אותו אומר, אל תבואני רגל גאווה, אל תבואני רגל גאווה, ריבונו של עולם, לא רוצה להתגאות, לא רוצה להתגאות. פשוט עבד על עצמו. למה תדבר אליי כדבר הזה? אומר לו שאול, אתה מכשיל אותי עם הדיבורים האלו. אומר לו שמואל הנביא, תשמע טוב. זו לא ברכה, זו לא משאלה, זה לא בגלל שראיתי אותך ואמרתי, תשמע, הבחור הזה מתאים, אלא יש פה משהו הרבה מעבר לכך. אומר לו, אתה נמצא פה על פי הנבואה, ואתה רוצה לראות ראיה שאני ידעתי שאתה תגיע, ואז הם עלו לזבח. היו שם מקומות ישיבה, הזמינו את כל המכובדים, מקום ליד שמואל הנביא ריק. אומר לו, הנה, אני שמרתי לך מקום. קרא לטבח, זה שמכין את הסעודה. אומר לו, תגיד לו, מה אני אמרתי? אומר לו שאמרת לחלק את המזון, מנות, זה יקבל ככה, זה יקבל, ואמרת לי, תשאיר מנה אחת בצד, ואמרת, זה יהיה חלק מסוים בבהמה, תשאיר אותה בצד, שאני אגיד לך, כי זה צריך להיות מיועד למישהו שהוא לא נמצא כאן כרגע. אומר לו, אתה רואה? אני הרי מראש ידעתי שאתה צריך להגיע. זו לא משאלה, זו נבואה. ואז באותו לילה הם הלכו. כל הלילה שמואל הוכיח את שאול בדברי מוסר, אמר לו, אתה הולך להיות מלך, זה לא רק זכות, זו גם אחריות. ולמחרת בבוקר הם יצאו ביחד, ושמואל הנביא מלווה את שאול לכיוון הבית. כיוון היציאה מהעיר, סליחה, שיחזור לביתו. ואז הוא מבקש משאול, אומר לו, יש לך נער, תגיד לנער להתקדם קצת, שלא, אני רוצה להגיד לך כמה מילים. שאול שמע את זה, אמר לנער להתקדם, הנער התרחק לגמרי, ואז הוציא שמואל הנביא פח, שבתוכו היה שמן הפרסמון, כך כתוב בגמרא באוריות, ואמר לו, עכשיו אני מושך אותך, שמע את דבר השם. הוא לקח את הפח, משך את שאול המלך בשמן הפרסמון, ונשק אותו, ואמר לו, תדע לך שהקדוש ברוך הוא משך אותך להיות נגיד על עמי. כך הוא אמר לו. ציבור יקר, בקטע הזה אנחנו הולכים לעצור, אבל יש פה מספר שאלות. שאלה ראשונה, למה הוא משך אותו בפח? הרי את המלכים היו מושכים בקרן, בקרן, לא בפח. שאלה שנייה, את המלכים דוד, שלמה המלך, משכו בשמן המשחה, שמן מיוחד שאיתו משה רבנו משך את אהרון הכהן ואת כל הכלים קידש את המשכן. למה פה הוא משך אותו בשמן הפרסמון? למה הוא עשה את זה בצינה? מה, אתה מפחד ממישהו? תגיד לנער להתרחק, זה להתרחק. מה העניין שהוא עשה את העניין הזה בצינה כביכול? ולמה הוא לא אמר לו את המשפט, אתה תהיה מלך על ישראל? למה הוא בחר להגיד לשון, אתה תהיה נגיד על עמים? למה נגיד? תגיד, נכון, גם נגיד זה כביכול המושל. אבל למה להגיד לשון שאולה? תגיד את הלשון האותנטית. אתה תהיה למלך על עם ישראל. ציבור יקר, התשובה היא, גם במלבים, גם במנחה קטנה, שני מסבירים את זה מכמה הסברים. אמר שמואל הנביא לשאול, המלכות שלך היא לא מלכות שעומדת להתמשך. מלך מוריש את המלכות לבניו. נגיד זה מישהו עם סמכות, אבל אין התחייבות להעביר את הסמכות לילדים שלו הלאה. אתה תהיה רק נגיד. אתה יודע למה? כי המלוכה שייכת לשבט יהודה, לא לבנימין. אבל אתה מקבל בנימין את המלוכה הראשונה מסיבה אחת פשוטה. כיוון שבנימין לא השתחווה לאסב. כל השבטים השתחוו לאסב. בנימין עוד אמא שלו הייתה בהיריון, הוא לא השתחווה לאסב. ומהסיבה הזו רק שבט בנימין יכול להילחם בזרע המלאק. התפקיד שלך, וזה המשימה הראשונה שנתנו לשמואל הנביא, התפקיד שלך להחריט את זרע המלאק. ולאחר מכן, אין המלאק נופל אלא בידיה של רחל,
ולאחר מכן צריכה המלוכה לעבור לשבט יהודה. לא יסור שבט מיהודה, הוא מחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילו ולא יקעת עמים, וזו הסיבה שאת מלכי יהודה, דוד, שלמה, משכו בשמן המשחה, שזה שמן מיוחד מאוד שגורם קדושה לאדם, משכו אותם בקרן, שהקרן יש לה מסמלת על המשכה, ומשכו אותם גם בפרסיה, במקרה של דוד זה לא היה בפרסיה, מסיבה אחת שמפחדו שהתנגשו איתו, אבל אצל שלמה זה היה כבר בפרסיה. להבדיל, אצל שמואל הנביא, זה היה, אצל שאול זה היה בצנאה, כדי שלא יגידו מה, הוא רק נגיד, הוא לא מלך, כדי שחס וחלילה לא יזלזלו בו, וזה היה על ידי שמן הפרסמון, וזה היה על ידי פח, ולא על ידי אותה הקרן. זאת אומרת, כל המערכת פה הייתה מערכת מתוזמנת, ומשם שולח שמואל הנביא את שאול הביתה, והוא אומר לו, אני עוד אקרא לך, ואז נעשה את ההכתרה בצורה מסודרת, שכל עם ישראל ידע. אבל תדע, ברגע הזה, אתה משיח השם. ומכיוון שזה לא על ידי שמן המשחה, אז, אלא על ידי שמן הפרסמון, אז כביכול הקדושה שהייתה בשאול, בחיר השם, כך הוא נקרא, הקדושה שהייתה בו הייתה טיפה מועטת, אמר לו שמואל הנביא, אני אוסיף לך קדושה עכשיו משלי. ואז הוא נשק לו. ביהדות, המילה נשיקה היא מלשון השקה. יש נשיקה שהיא מחברת, משפיעה, ויש נשיקה שהיא מנטרלת והיא מושכת. המדרש מביא, מדרש שמואל, שהנשיקה שנתן שמואל לשאול, זו נשיקה שהוא הכניס והכיל עליו רוח של קדושה, כנגד אותו פער שהיה חסר לו בגלל שמן הפרסמון ושמן המשחה. והוא אומר לו, אתה רוצה לראות את הראיה? מהרגע שאני עכשיו מסתובב וחוזר הביתה, מהרגע הזה יתהפך לך הלב. יהיה לך לב חדש, מעולם לא חווית הנבואה, אבל כבר אתה עכשיו, מהרגע הזה אתה תתחיל לחוות חוויית הנבואה, שזו מדרגה רוחנית אחרת, יתהפך לבבו ללבב אדם אחר, אומר לו, זה הסימן שזו הייתה נבואה, ולא רק ברכה או משאלה או רצון טוב, אלא זה ציווי מעת הקדוש ברוך הוא. ורואים מפה את הכוח הנפלא והמיוחד. אגב, יש נשיקה שהיא הפוכה. במגילת רות כתוב, ותישק אורפה לחמותה ורות דווקא בה. המפרשים מסבירים שם במקום שלאורפה היו בה ניצוצות של קדושה. ושנעמי ראתה שאורפה חוזרת ורות ממשיכה, אז היא באה לאורפה ואמרה לה שהיא רוצה לנשק אותה. וברגע שהיא נשקה אותה, היא שאבה ממנה את כל ניצוצות הקדושה והשאירה אותה ככלי ריק. ולכן מי שיצא ממנה, מאורפה, היה גוליית. עוד נדבר על זה. ומי שיצא מרות היה דוד המלך. וזה המפגש לימים בין דוד לגוליית, שדוד לא מפסיק להגיד שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, וגוליית לא מפסיק לחרף ולגדף מערכות ישראל. זה מכיוון שרוקנו מאמא שלו את הכל, ורות שדווקא בנעמי קיבלה את כל העוצמה של הקדושה. ולכן אומרת הגמרא, יבואו בני דבוקה ויקו את בני הנשוקה, ששם הנשיקה סימלה את השאיבה של אותם כוחות הקדושה. נסיים, למדנו מפה דבר מאוד מעניין, את התזמונים, את זה שאין יד המקרה, איך שהקדוש ברוך הוא מסובב את כל המערכת, הוא הולך לחפש בכלל אתונות, נותנים לו את המלוכה, אתה מסובב את ההגה ימינה, הקדוש ברוך הוא בכלל מסובב לך אותו שמאלה, לכיוון אחר, לכיוון שונה. ופה אני רוצה לסיים בסגירה הפרקטית והמעשית. הגמרא אומרת במסכת יומא בדף למתחת עמוד א', אמר יש לקיש, במקומך יושיבוך ומשלך ייתנו לך, ואין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נימה. כותב רשי במקום, הפרנסה שלך מוכנה לך, כל אחד עם הפרנסה שלו, לא יגעו לך בפרנסה. יותר מזה, מה ששלך יגיע עד אליך. רק תעשה השתדלות. ואם עשית השתדלות, ופתאום מישהו בא ולקח את העסקה, אז תדע שהעסקה הזו לא הייתה שלך. לפעמים אתה יכול להגיד, שמה אדוני, אני הייתי פה בדיוק באמצע העניין, אבל אם במידה, והוא אומר לך, לא מעניין אותי, לקחתי וזה שלי, תדע לך שהוא לא יכול לקחת לך. זה שלך וזה יגיע אליך. ואם זה לא מגיע אליך, זה לא שלך. ואין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נימה. המלכות הייתה שייכת לשאול המלך. תראו איך הקדוש ברוך הוא מסובב מערכת שלמה,
של תזמונים ומקרים ואירועים ותרחישים, כדי שיגיע אותה שנייה מדויקת, ששמואל אפילו לא מאמין, ששאול לא מאמין שזה מגיע לו. והקדוש ברוך הוא אומר לו, זה אתה, שב על הכיסא, אתה הופך להיות נגיד עלמי. תדעו לכם, כל תפקיד, כל עבודה, כל אירוע, כל פרנסה, כל משרה, הכל נקבע מן השמיים. במקומך יושיבוך. ואם התיישבת על כיסא שלא שלך, הקדוש ברוך הוא ידאג להקים אותך מהכיסא. ואם מישהו ישב על הכיסא שנדמה לך שזה הכיסא שלך, אז תדע לך שזה לא הכיסא. כי אם זה היה שלך, הוא לא היה נוגע בו. נסיים במשפט אחד בסיפור, סיפרתי אותו פה בעבר, על אותו בחור ישיבה שהגיע לארוחת צהריים וראה שהיה איזה חתול שזינק ולקח לו את מנת העוף וברח מהחלון. אז הוא שאל שם את החברים, איפה האוכל שלי? אמרו לו, החתול אכל את האוכל שלך. אמר להם, זה לא נכון. החתול לא אכל את האוכל שלי. כי באוכל שלי אף אחד לא יכול לגעת. החתול אכל את מנת העוף שלו. דמיינתי שזה צריך להיות שלי. אבל אם זה היה שלי, החתול לא היה נוגע בזה. זה עניינה של אמונה. זה עניינה של השגחה פרטית. ולכן הפרק הזה, שמואל א', פרק ת', הוא פרק מאוד יסודי. בעיקר בשבילנו, ולכן הנביא ממש יורד לרזולוציות מאוד פרטניות. שיחה, תזמון, משפטים, עניינים, אירועים, מפגשים, כדי שנדע ונפנים עד כמה יש השגחה פרטית מלמעלה. השם מזכה אותנו בעזרת השם שנזכה לחוש ולחוות את ענייני השגחה פרטית בקדושתו יתברך.